אני אפיס. לא. שנייה, אני צריכה אותו במקום. קצת, מה, לא יכולים קצת? רותם! אל תשנה להם, אני שנה. רק אני. אני את הכלכלי. לא. תחזירי אבל. הלאה! הלאה רותם! אוי? אני שמחה לשירים שלה! למה את החיים את המכוער הזה? אתה מוגבל. תדעתי, אני מפחד שמגע עליה. מה, צילם? מה, זה וידאו? וידאו? כן. זה! איך עושים? אני לא הבנתי. בת זונה! אתה רואה את זה! יא בת זונה! אני אעשה לך בת זונה! אני אעשה לך בת זונה! אני אעשה לך בת זונה. שלך? נו, וואי. לא. מה? רגע, בוא נחפש ערוץ טוב, נשאיר כולם. יאללה, נו בבא! שלך? איך הגעתי לשם? Самые серьезные девчонки в этой комнате. איפה זה 24 של המוזיקה? Самые сумасшедшие. את נראית לי כתוב כמה פעמיים, תעשי לי את זה. אני אראה לכם. Зачем тебе חשובה עכשיו בגלל זה? זונה לי. יא בת זונה. שנייה, זונה. לא, אני ממש גם. תראו איזה חפלה. יש לך פה את זה? נו. כן, זה שלה. נו. תגידי, את מכירה את הקסם של הזה? תביא, בואי נעשה רגע. זוזי רגע, זוזי. נו באמת. חבר'ה, המיטה שלי קצת רטובה מיום האהבה, אז... מראית תוקף, גם זה היה בהתחלה, תסתכלי אותה. אתה רואה, את מראית תוקף פעמיים. מה פעמיים? את נראית לי שיש לי זין פעמיים. תסתכלי אותה. Таньку колбасит.